Come on.
Yeah.
הלו. זה משתנה פה כל הזמן, אבל בסדר. טוב. Go!
תשתדלו להיות בשקט חבר'ה, כי יש לי סאונד פה. Thank you.
Okay.
Thank you.
Come on, Dad!
Come on.
תוספת זמן, שתי דקות תוספת זמן. Let's go.
יאללה ביתר, קדימה ביתר! יאללה ביתר תל אביב, זה הזמן! קדימה ביתר תל אביב בת ים! יאללה ביתר! Come on!
Thank you.
ומכבי חיפה מפריעה 26 מישראל. יאללה ביתר, קדימה ביתר. Come on!
גול! ביתר תל אביב אחת! כובש השער בוריס! יאללה ביתר! קדימה ביתר! קדימה ביתר! Let's go!
להרים את הראש, יאללה ביתר! Yeah.
בדקה ה-86 בדבר תל אביב, בקיעת נעשה מספר 6 קביר גלאזר, נכנס 15, עומר ברמי. יאללה ביתר, קדימה ביתר תל אביב, בת ים, יאללה ביתר! מקבי יפי נצרת, נכנס 19, מחמד דורמרי, יוצא 17, רותם חתיאל. נכנס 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 נכנס, קדימה ביתר תל אביב! קדימה ביתר תל אביב! Oh!